על איך תרבות עסקית משפיעה על עסקים עם ספקים באזור המזרח. עד כמה חשובה להם בכלל התרבות העסקית? אני חושב שזה אחד הדברים הכי משמעותיים, תרבות עסקית. אנשים לא מבינים עד כמה. העניין בתרבות עסקית זה שאתה לא בהכרח מבין שאתה לא מבין אותה. אתה לא מבין אותה. האם יש בסין או בטיוואן או ביפן, אני מדברת על כל המזרח, איזושהי ציפייה שאתה תתנהג כמוהם? או שהם מבינים שבסוף אתה מגיע ממדינה אחרת, עם הרגלים אחרים, ושאם תעשה איזושהי טעות, שאולי זה משהו שנחשב כמעליב אצלם, הם יבינו שזה בגלל שאתה לא מכיר את התרבות, ולא כי רצית להעליב אותם בכלל. באמת שזו שאלה מעולה, ואני אחלק אותה לציפייה שלהם, להם הם מבינים שזה אחרת, ולגבינו, האם לנו, מה זה משנה מבחינתנו? הדבר הזה לגבי הציפייה. אני חושב שהציפייה היא מאוד משתנה בין עם לעם. אני חושב שנניח ביפן יותר קל להעליב בן אדם, בין אם הוא מצפה שתדע ובין אם הוא לא מצפה שתדע, אם אתה לא מכיר את התרבות העסקית. בסין, צריך לומר שסין מאוד אכפת להם מכסף. אז בסוף, יש הרבה סינים שמבחינתם אין להם ציפייה, וזה גם לא מעניין אותם, כל הזה בסוף משלמת. אז תשלמי, תביני או לא תביני את התרבות העסקית, תעשי דברים שאולי מעליבים, הם יספגו את זה, רק בשביל לסגור איתך את העסקה. כן. אני חושב שזה מאוד, זה לגבי הציפייה, זה באמת משתנה איפה. האם הם מבינים? כן. אני חייבת לשאול, לגבי הכסף. ביפן אוהבים פחות כסף? בטיוואן אוהבים פחות כסף? לא, אני לא חושב שזה עניין של אוהבים יותר או פחות. או שיש להם איזושהי אהבה מאוד חזקה. לא, אני לא חושב שזה אוהבים יותר או פחות, זה מה מוכנים לעשות בשביל הכסף, והכסף, זאת אומרת, הכסף הוא מאוד עניין גם של סטטוס שם בסין, לא שבמדינות אחרות לא. אני חושב שזה משחק מרכיב יותר משמעותי מאשר במקומות אחרים שהייתי. אני חייבת לשאול, כן. עוד משהו כדי שבאמת גם אני אבין וגם מי שצופה ומקשיב לנו יבין. במזרח נעלבים יותר ממה שנעלבים בישראל? כלומר, אם אתה משווה את זה לישראל, אנחנו מתמודדים עם אלבונות יותר טוב? שאלה טובה. לא, אני לא חושב. לא. אבל, שאלה טובה. יכול להיות שאם את תעליבי אותי, אני אגיד לך, קטיה, לא מתאים לי מה שאמרת עכשיו. בעוד שאם את תגידי את זה למישהו שאת עובדת אותו במזרח, הוא לא יגיד לך את זה, פשוט ישמור את זה פה. וזה ישפיע לא טוב על העסקה. על ההחלטות שהוא מקבל עכשיו או בעתיד לגבייך, או על מה שהוא חושב עלייך. זה שהוא לא אמר לי, גם לא הייתה לי הזדמנות לתקן. אם אתה בא ואומר לי, קטיה, מה שאמרת עכשיו לא מתאים לי, אז אני יכולה להסביר את עצמי, ואז זה יכול לפתור את העניין. זה גם זה. וגם אני מרגיש איפשהו שפרקתי את זה, נכון? או אפשר עכשיו להמשיך הלאה. לפרוק זה משחרר, זה כבר לפרק פסיכולוגיה, אבל אין ספק. שלפרוק זה